מיוחד. למרבה הצער, אנחנו עדים בתקופה האחרונה לגילויים מדאיגים של הקצנה וחוגים שונים של הציבור הדתי על גווניו הרבים. תופעות דוחות של הדרת נשים מן המרחב הציבורי, הרחקתן של נשים כמוקצות אל אחורי האוטובוסים והחרמתן כזמרות, העלולות חס וחלילה להכשיל נשמות של נערים טהורים, שאולי מוטב להם לעמוד מול כיתת יורים ולא להאזין לשירתם. לא זאת היהדות של ואהבת לרעך כמוך, של אהבת וכיבוד כל הברואים בצלם, גברים ונשים כאחד. אני מקווה שבית הספר הממלכתי הדתי יפה נוף יחנך את תלמידיו ברוח של כל ישראל חברים, כל ישראל, נשים וגברים, ולשוויון גמור בין המינים.